familia wanazofa kama ya mtu sho. Amani haya mlahto. Lama ni khabla tu. Kwa shukuru la ama yote tpalilo. Wao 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 khabru ma Allahu shi. Kwa kula ama yote. Kifilo sa fila tifila hatu rakifilo la tzidikin. Tifilo sa. Kusimitin. Kuta mashin. Isa mekdash. Tifilo sa. Maalha mekhbila. Kage. Ya Nabi. Nabi Allah rahalim minu mani asila kani mshallah. الله رسم الهدى شمعي مولاي ثم الله رحل من وشيت شيت ثم الله آخر اليوم نبي وكشا تتسلتي ومن يحتم يحمد رسم الاسفل أنا يخل لمر يخل عام يهدي شيء تبلل أيها النبي أما ما ركان سيخ لمر لهم شيء شعر بكزر من حموت سكن عم زيت اليوم النبي ليش معونا يا أخي שיאמרים ככה, ישמעו לי, ישמעו לי. אפילו אלה שמתנגדים אליי, אני אעזור. אני אחתום, אני אומר שאתה ורחם ולא תתפללו על העמי אדם. רוצים. כאילו יודעים מה הסכנה שמחכה להם. מה שאמרתם לי, אמרתם לי שאני אבוא. אני אומר, תחיף, תחיף. למה תחיף, תחיף? החלומנו, מעט המכפלה, בטל. אבל למה תחיף? עכשיו כאן עומד צריך לחזור בתשובה ועלי הממן לא חזר בתשובה. אני חתמתי מהתאום השם יאמר לך לעם היהודי שיתפללו. חתום שכל העם היהודי יבואו להתפלל. היהודי צריך לבוא להתפלל לקדוש ברוך הוא. למה? יש גזרה בפתח, רחל אמנו באה אליו, ואליהו הנביא, ואמרו לה שעכשיו צריך לעשות כמה שיותר מהר תפילה. כל עם ישראל צריכים לבוא. אם כל עם ישראל לא יבואו, אז השם ישמור מה הולך להיות. אנחנו לא יודעים מה הולך להיות, מה בא לנו, מה בדרך. צריך לכנס את כל היהודים. לכנוס את כל היהודים, גזרת עמם. זה מה שאומר. זה מה שאמרו לנו מהשמיים, ורחל ואליהו הנביא. הולך להיות גזרה שלא ראינו בחיים שלנו. צריך לכנס את כל עם ישראל, אם לא, הגזרה חס ושלום תבוא. הוא חתם להם בשמיים, חתם עכשיו, הוא אמר לי חתם. חתם שהוא הבטיח להם שהוא יכנס את כל עם ישראל. הוא יכנס את כל עם ישראל. אם הוא לא מכנס עכשיו את עם ישראל, חס ושלום, הוא בסכנה, ואנחנו... כמה ימות הוא שואל? למה ככה? למה ככה? בגלל איזה שבת. זה החילול שבת. העוד זיוף. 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 הזיוף. שקר. יש הרבה זיוף. זיוף עוניות. לא זיוף. מה עוד? תמונה של שקר. תמונה של שקר. גזל וסתר. גזל וסתר. פרחים ומשפחה. ירושים. אל תמראה לי. נשמה יעברו. יעברו בהתחלה מהדרו.
ויתחילו מהדרום יבואו גם על הצפון. דאש. חיזבאללה ודאש. למה גם באמצע וזכינו. ערבי ישראל. ערבים ישראלים. איך יראה שישראל משכילים בזה? רק תפילות. רק תפילות. יונה ויאני, אני אומר להם מה שאמרת לי. תשחרר אותי. אני חתמתי. אחראי עליי. אני. אבא ואמא. אמרתי, רוצים גם עובדים סעוד, גם עובדים ראשיים. גם סבתא. כולם הם אחראי עליי. למה? אני יכול לומר למה להם, אמא, אני מחר. מחר לומר להם. היום, אך אני לא יכול לומר להם היום. הסכנה ממהרת. סכנה ממהרת. היום אני לא יכול לומר להם, מחר אני אומר.